אנחנו כותבים היום עוד פירות להסכמי אברהם ההיסטוריים שהבאנו. אנחנו נעביר סיבים אופטיים מאסיה, מדינות ערב, מאילת לאשקלון ויתר העולם. זה ימשוך משקיעים, זה יהפוך את ישראל למרכז תקשורת עולמי, זה יזניק את כלכלת ישראל. בשורה ענקית. שר התקשורת, תודה רבה לך שאתה מוביל את המהלך החשוב הזה. תודה גם לך, ראש הממשלה, על ההשקעה העצומה שלך ושל מנכ"ל משרדך. זה בהחלט בשורה גדולה, בעיקר לדרום, לערי הפריפריה. קראנו אתמול, עלו זה בנגב ועליתם את ההר. את פסגת ההר הזו כבשנו יחד איתך, ועוד נכבוש פסגות רבות. בעזרת השם.